כן, עשיתי את זה. מה? אבל רגע. לא, אני לא. טוב, בסדר, אני אעשה את זה. אני לא מתכוון לעשות את הסיבוב הזה עוד פעם. כן, יש קאצ'אפ. לא. זה לא יכול להיות. זה פוגש אהבה אגדי. יש, מצאתי אותו. עכשיו, סוף סוף אוכל להגשים את חלומי ולהשתתף באולימפיאדת הפוגים הבינלאומית. האולימפוגיאדה. אם רק אמשיך להאמין בעצמי ועבוד קשה, בטוח אצליח. פיתה. כן עוד ישמעו עליי, שום דבר בעולם לא יגרום לי עוד שלמדתי גם חובה, סבי לימד אותי את המשחק, הציג בי לאהבה, ולדע רק מטרה אחת. לימד להוריד את המבט, להיות במקום הראשון, לבלט דרכי אל הניצחון. אני זהו? אני לא יודעת, מה כתוב בדף? דניאל גולדנברג, שהוא? שהיא מבוקשת. מה מבוקשת? זה נראה כמו מבוקשת. היא נראית כמו ילדה בת 13, עכשיו לכי תעצרו אותה. אני? אבל... איך אני נפנה אליו? בטח רק אז... מה שלום מנו? קרה מקרה רצח ובאנו כאן כדי לעצור... לבצע מעצר. מקרה רצח? מי עשה את זה? אוף לעזאזל עם זה, דניאל גולדנברג, אתה עצור באשמת רציחת אדם שלקט, רוצח! אבל אני לא... ולעצור אותך? אדם מת? זה לא יכול להיות, חייבת להיות כאן טעות. הייתי מכחישה שלפני כשעה הבאת את אדם במשחק פוגים. מה פתאום? ברור שניצחתי אותו. אמנם זה לא היה קרב רשמי במיוחד, אבל ניצחון זה ניצחון. קרב לא רשמי, אבל הוא היה מתחרט טוב. מה דעתך על השמועות שהוא היה מרמה? אוי, זה כל כך נכון. הסנוב העשיר הזה היה עושה הכל כדי לנצח. איפה האמונה בלב הפוגים? אבל ברור שהוא היה
מתחרה מול בן נגדי הוא כמעט לא רימה. זאת אומרת רימה הכי פחות. זאת אומרת לא רימה יותר מאחרים. זאת אומרת הייתה פעם אחת שהוא נשבע שהוא לא רימה בכלל, והוא אפילו נשבע בפוג הדרקון הלבן שלו. נו באמת. זה חייב להיות נכון. האם אתה מכחיש שהתגנבת לזירת אש התופת המרחפת? אולי התגנבנו. היית אומרת שהזירה הזאת מסוכנת? מה פתאום? הגיליוטינות לא באות, אלא אם כן מפספסים את זריקת הפוג בצורה ממש מזעזעת. וגם אתן לא באמת נוגעות בצוואר. וכמעט שאף אחד לא נופל עליו, ודגי הפירנה מאכילים לעיתים ממש ממש טובות. לא בשחקנים, לא בשחקנים! מה קרה לאדם? לא רוצה להגיד לו. שחק אותה תמים. אבל לא עשיתי כלום! להשתתף באולימפיאדה. אני בחיים לא אשתתף בטורניר הזה, בחיים. עוד אחרי כל כך הרבה תחרויות. מי אתה עובד? איזה סיכוי יש לאפס כמוך? אדם! אתה מי? יונתן! אתה לא מת? אני הזיה דביל. לא שמעתם על זה אצלכם במעמד הנמוך? עכשיו אני גם בכלא וגם ההזויות שלי מעליבות אותי. לא פלא שרצחתי אותך. חסר אמצעים שכמוך, זה בדיוק העניין. לא רצחת אותי. אבל זה מה שהשוטרים אמרו, שרצחו אותך. נו, והם הראו לך גופה? הם הראו לך ראיות כלשהם? אולי אני בכלל לא מת, אולי אני סתם נהדר. כן, כבר שמענו כמה אתה נפלא ונהדר. לא נהדר, דביל, נהדר. אולי הם סתם לא יודעים איפה אני, אבל תראה איפה אתה. אפילו הג'וקים טוענים. בסדר, הבנתו איפה אני, והוא אני, וזה אני, וכולם אני. אבל איפה אתה? לא רוצה להגיד לך. מה תעשה לי? חוץ מזה, אני הזיה שלך, אני לא יכול להגיד לך דברים שאתה לא יודע. אם אתה לא מתכוון לעזור, אתה יכול פשוט... ללכת. ממילא אני לא באמת פה. משוגע. מדבר על עצמו. יופי. מה יעשה עכשיו? מה קורה לך? אולי תנסה לדבר איתו. וואו. הוא התקשר. גם כשהיום נראה סגריר, מבעד לעננים השמש תאיר. מה? גם אני יודע איך זה לנסות ולהתמודד מול אתגרים בלתי אפשריים. להילחם בתחנות רוח, להשית את הספינה בסערה, לחפש מחט בערימת שחת, ועוד כל מיני מטאפורות דרמטיות. מה קרה? הכל בסדר? הטיל עליי משימה חשובה, אבל אני חושש שכבר לא אוכל להשלים אותה. אנחנו די תקועים פה, אבל אולי יוכל לעזור לך איכשהו? אני בספק, אבל אולי. עליי למצוא מישהו, וכשנמצא אותו עליי להעביר לו מסר מאוד חשוב. את מי? עליי למצוא גיבור. גיבור שמו דניאל גולדנבורג. דניאל גולדנבורג? אני דניאל גולדנבורג.
הנבואה צדקה. היא אמרה שאמצא אותך בדיוק כשהכל ייראה חסר תקווה. יש עליי נבואה? מגניב. בוודאי, אתה הגיבור האגדי, נושא הפוג, ויש לך משימה חשובה. לנצח באולימפיאדה? ידעתי. לא, משימה הרבה יותר חשובה. יש טורניר יותר גדול? אתה לא מבין, זה הרבה יותר חשוב מטורנירים או ניצחונות או הפסדים. חייבים לטהר את שמך ולהוכיח לעולם שאתה חף מפשע, שלא רצחת את אדם. עתיד כל העולמות מונח על כתפיך. כתפייך? ממש כאן. אבל מה אתה רוצה שאעשה? מה הנבואה אומרת? מועצת הזקנים הזקנים שלחה אותי כדי למסור לך את הנבואה העתיקה. ציורי הקיר האלה הועברו מדור לדור, שנמצאו בתוך מאורת הדרקון נוראימוס, שהופץ על ידי הגיבור האגדי סון גוקו. לפניך. מי זה? זה אתה. זה לא נראה כמוני. רק רגע. יותר טוב? אבל לא תוכל לעשות זאת לבדך. תצטרך את עזרתם של חברים אשר תמצא בדרך. תצטרך לעבור בין עולמות, להתמודד מול אתגרים בסכנות, ולגלות את האמת המידות הנסתרות. המידות נסתרות? איך זה יעזור לי? אם הייתי אומר לך, זה לא היה נסתר. אל תפקדק בנבואה. עכשיו, תקשיב טוב. מה שעליך לעשות זה למצוא את האנשים האלה. כל אחד ואחת מהם נמצא בעולם אחר. אתה זוכר את הפוק שקיבלת מאדם אחרי שניצחת במשחק? בטח, הנה הוא. מה שעליך לעשות זה להקיש בו עם פוק הזהב האגדי 3 פעמים, ואז הנבואה תיקח אותך לאן שעליך להגיע. אתה חושב שתוכל לעשות את זה? בטח שיוכל. אם אמשיך להאמין בעצמי ועבוד קשה, בטוח אצליח. בטח שתצליח, אני מאמין בך. רק אתה יכול להציל את כולנו. כן! אני כמעט בטוחה. למרות שמאחוריי בדיוק באותו הרגע, באו כמה בנות להיכנס לבריכה. ומגומי הייתה עם בקיני, ונצו כיפה החצאית. ומומוקו התעקשה חזיתית בחזה של הרוקה. אבל אני די בטוחה שהסתכל עליי. יופי, זה כך רומנטי. תלמד לך על הפעילות של המועדון שלנו? אבל עדיין לא הגעתי למשקל היעד שלי. איך אני יכולה להשתתף? אני משוכנעת שיהיה בסדר. את בטוח שומרת על הדיאטה שלך כמו שצריך? אני ממש מנסה, אבל לא תמיד הולך לי. אני חושבת שאולי אני אפרוש מהמועדון. מה? את לא יכולה לעשות את זה. הייתי איתנו ממש מההתחלה. מועדון הסומו לא היה אותו הדבר בלעדייך. אוי לא, הן ראו שופטי משום מקום. עכשיו הן בטוח יחשדו בי. מה את עושה בתלבושת בית ספר? מה את עושה כאן? חיפשתי, גם אני מחפשת את איצ'ירו. מה? אבל לא אמרת שיסתכל עלייך היום. אבל זה היה לפני יותר מחצי שעה, ואז הוא נעלם שוב. מה זאת אומרת שוב? ומי זה איצ'ירו? איצ'ירו חבר שלי. אולי לא. יכול להיות שאנשים הגדירו אותנו ככה. אז הוא לא. אל תהי חסרת רגישות. את לא רואה את האהבה עזה הפועלת בליבה? ובחיי האוויר. פרחים פועמים. אבל הוא נעלם. בטח תקוימי הזאת. כל הזמן חוטפת אותו ומנסה לגנוב את ליבו. נוראית. קשה. מגעילה. דוחה. בת כלבה. אז צריך למצוא אותו. אני אעזור לך. יאללה, צריכים לדעת, איך קוראים לך?